תכף נשוב, ארי, יושב ראש הקואליציה, בועז טופורובסקי, שלום. אהלן, מה נשמע? אתה ערוך לכישלון או להצלחה? איזה פוסטים הכנת? לא הכנתי שום פוסט, אני עובד על כל ההצבעות והכל, ואני מקווה מאוד שיחליטו את מה שטוב למדינת ישראל. תגיד, אתה אולי אתה מתחרט שלקחת את התפקיד הזה לשבוע ראש הקואליציה? זה כל שבוע דרמה חדשה. לא, אמנם אין לי חיים, אמנם כל יום זה כמו שנה, אמנם אני, השערות שאני לא יודע אם ראו, יש לי פה ושם שערה לבנה. זה אנחנו קצת דומים, גם הצופים, זה נעשה אחרי השידור. אז בכל זאת לנהל כזו קואליציה, אתה חושב שזה אפשרי בכלל? אנחנו פה כל שבוע עם אותם דרמות, זה הולך ונהיה יותר קשה, אולי... אולי לפרק את החבילה, אין שלום בית. בהיסטוריה של היהודים תמיד ידענו שמדינת יהודים זה דבר קשה. אנחנו מנסים לעשות כאן קואליציה שיש בה אנשים מכל הקשת הפוליטית וגם את ערבי ישראל. זה לא פשוט, זה קשה מאוד. אבל לשנות מציאות זה דבר קשה, אני לא מוותר על זה כל כך מהר. בוא נדבר רגע על תקנות יהודה ושומרון, מה שעכשיו עומד על הפרק. קודם כל, צפיתם את זה כמוקש או שמבחינתכם זה משהו שהיה אמור להתחדש וכמובן מאליו? זה אוטומטי, כמו שיש... הרי יש לי גם הרבה בעיות עם הסטטוס קוו, בעיות בתחום דת ומדינה, בעיות בתחום אזרחים וליברלים, אבל אמרנו שאנחנו לא פוגעים בסטטוס קוו, זה חלק מההסכמים הקואליציוניים, אז גם להמשיך את תקנות יוש, זה המשך של הסטטוס קוו. ולזה אני לא מקובל עליי שאנשים, כשנוח להם, אומרים, אל תפגע בסטטוס קוו. אתה מגיע ממפלגת יש עתיד, שמביאה בעצם, הביאה כנדוניה לממשלה הזו, את מלוא אצבעותיה הממושמעות, מתפקדות למופת. איך אתה מרגיש שבעצם כל המשברים שמונחים לפתחך, הם בעצם, ניקח את חברת הכנסת זועבי ממרץ, אתה עומד מול ניצן הורוביץ, אומר לו, חבר, מה קורה? מה שבטוח זה שאם היה ליש עתיד 61 מנדטים, העולם היה נראה הרבה יותר טוב לכולם. ועכשיו ברצינות, בסוף אלה הם הגוש שלך, אלה מה... האם שאתה יושב עם ניצן הורוביץ, אתה אומר לו, חבר, אתה לא מספק את הסחורה, או ש... אני לא אומר ככה, אבל אני אומר גם לצופים שלנו וגם לך, ואני אומר לכל מי ששואל, להיות בקואליציה זה לא כמו להיות באופוזיציה, להיות בקואליציה זה תמיד לקבל החלטות, וכשמקבלים החלטות יש חלקים שאוהבים אותם וחלקים שלא. זה מה שזה אומר למשול. יש לך הערכה כרגע לגבי ההצבעה של רם, או הצבעה של זועבי, או הצבעה של סימן לגבי בהצבעה הקרובה, אתה יודע להגיד לנו איפה? תשאל אותם, אני מצפה מכל מי שטובת ישראל לנגד עיניו, יצביע בעד. דרך אגב, גם הנציגים של אותם אנשים ביוש, אני הייתי מצפה להצביע בעד, אבל מבחינתם אין כבר אופוזיציה למדינה, זה לא רק אופוזיציה לקואליציה, הם אופוזיציה למדינה, מוכנים לפגוע באנשים שלהם ובמדינה. אנחנו מדברים על הצבעות ועל הפורמליזציה של זה, אבל סתם אתה כבועז טופורובסקי, נבחר ציבור, חבר כנסת, אתה בעד הערכת התקנות האלה באופן, לא באופן המיידי, כשאנחנו מדברים על הסוגיה המהותית של התקנות האלה, הן למעשה מנציחות את המצב של... שתי מערכות חוק נפרדות בשטחים, איפה מבחינתך באופק של זה היית רוצה שזה אלה? התקנות האלה מטפלות באזרחים ישראלים שגרים ביהודה ושומרון. של אזרחים פלסטינים שגרים שם יש מערכת חוק אחרת, זה מצב שהוא פחות תקין בדמוקרטיה. נכון, אני מסכים, זה ברור, לא סתם מדינת ישראל אחרי 67 השתנתה ועדיין בתהליכי שינוי. אני חושב שצריך לעשות סדר בכל האזור הזה, והסדר הזה צריך לעשות בצורה שהיא מכבדת לכל הצדדים, כמובן לשמור על מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית שדואגת לעצמה ויכולה לשמור על ביטחונה בעצמה, אבל אנחנו לא שם, אנחנו עדיין בקואליציה מנסים לבנות את השותפות האלה בין אזרחים ישראלים. אני אגיד לך למה אני שואל את זה, כי כשאנחנו שומעים למשל קולות מהסיעה שלך, כמו של משה קילני טורפז, שמדבר על, מברך על בניית אלפי יחידות דיור בהתנחלויות, אנחנו רואים את מירב בן ארי בכל מיני התבטאויות מאוד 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 ימניות נציות, אז ככה אנחנו טועים בעצם, האם מפלגת יש עתיד, כמפלגה שהוקמה כמפלגת מרכז, לפחות בהתחלה של המצע של ההודעה שהיה שם, הייתה איזושהי מחויבות להסדר מדיני? אתם עדיין זוכרים או... אנחנו חייבים להסדר מדיני, אבל אנחנו גם יודעים שלהיות בשלטון, ביחד בשותפות עם שמונה מפלגות שונות בקשת הפוליטית, זה אומר שלא מקבלים את כל תאוותנו בידינו. וזה מהות הדמוקרטיה, זה מהות הבניין הזה, והרעיון הוא להגיע לפשרות, ובזה אנחנו עובדים כל הזמן. בסופו של דבר, עוד פעם, אם היה לנו 61 מנדטים, היה הכי קל, היינו עושים את כל מה שרשום והכל, לא היינו צריכים טובות או פשרות עם אף אחד. יש גזרה אחת שזה פחות עובד, אנחנו מדברים על הניסיונות שלכם מול המפלגות החרדיות, על פניו זו הייתה מטלה די קלה, השלטון אצלכם, הם צמאים
להסתדר בכל מיני הצבעות או תקציבים, ואתם עדיין לא מצליחים להבקיע את החומה, כלומר לקחת אצבע פה, לסגור דיל שם. נכון לעכשיו הם כולם בני ערובה של בנימין נתניהו. הם אומרים לנו בחדרים סגורים, אנחנו היינו מוכנים לבוא אליכם, אבל המצביעים שלנו יחסו עלינו, או בנימין נתניהו מחשק אותנו, כל מיני דברים, מציע לנו דברים שאנחנו בחיים לא נציע, כי הם דברים שהם לא תקיעים, כל מיני דברים כאלה. ולכן אנחנו עדיין באים ואומרים כאן לציבור החרדי, גם אנחנו מייצגים אתכם וגם רוצים שיהיו נציגים שלכם אצלנו בקואליציה. לצערי, גם, הרי גם מודיעין אלית וגם ביתר אלית הם נמצאות ביוש. גם הם יסבלו מאוד אם התקנות האלה לא יוארכו. חברי הכנסת החרדים מאוד רוצים להאריך את התקנות, אבל הם שבועים של בנימין נתניהו, והקונספציה שלו שבוא נפגע במדינה ויהיה בסדר. שאלה אחרונה לסיום, אנחנו רואים את שבוע של המפלגה שלך יאיר לפיד, בעצם זוכה אולי לחיבוק גדול, לפחות מאנשי המחנה שתומך בממשלה הזו, הוא נהיה בייביסיטר של כל המשברים, מטפל בהם, עשייה זוכה לאמון גבוה ולמחמאות, ועדיין, כשמסתכלים על הסקרים, אנחנו לא רואים שיש עתיד פורצת איזושהי תקרה לא מדי גבוהה של 20 מנדטים. למה זה לדעתך? קודם כל, אני חושב שאם אתה מסתכל על הסקרים, יש עתיד נשאר את המפלגה הגדולה בגוש, אבל עזב אותך מסקרים. עד שיהיה בחירות, אם יהיה בחירות, לא יהיה בחירות. בסופו של דבר, כשנגיע לשלב של הבחירות, אנחנו ניתן דין וחשבון לציבור על התקופה שלנו בקואליציה, והציבור יחליט אם היינו מבוגר אחראים, לא היינו מבוגר אחראים, ואם רוצה לראות אותנו בשלטון עוד פעם. בינתיים היה פה דין וחשבון לצופות וצופי דמוקרטי, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, יושב ראש הקואליציה, יש עתיד, תודה רבה. תודה ישראל ובהצלחה לכולם, תהיו אופטימיים. תודה.